תכירו את הדבר המגניב החדש הזה, האינסטקס פאל. היא למעשה מצלמה דיגיטלית הראשונה בסרט האינסטקס של פוג'י. מגיעה במגוון צבעים מרהיב. ניקח את המצלמה הכחולה. היא מגיעה בקופסה שנראית קצת כמו בית. ספר ההוראות, ביחד עם דף לסריקה QR קוד בשביל להגיע לאפליקציה, שאיתה אנחנו נוכל לעשות דברים מגניבים מאוד, נראה את זה בפעם הבאה. וכמובן, עוד דף אזהרות והנחיות לגבי תקלות. בפנים יש לנו את המצלמה באריזה ידידותית לסביבה. זאת הכוכבת שלנו, האינסטקס פאל. מקבלים איתה את האביזר הרב שימושי הזה שמשמש אותנו למספר דברים. הוא מתחבר כאן מאחורה, ואיתו נוכל לעשות דברים מגניבים מאוד. ויש לנו כמובן גם כבל USB Type-C לטעינה של המצלמה. עכשיו, למה אנחנו משתמשים בדבר הזה? האביזר הזה יש לו כמה וכמה מטרות. אחת, לשמש כתחנת הגינה, ועל מנת שנוכל להשתמש בו לצילומים ממנו. הוא משמש גם כעינית, על ידי הסתכלות בתוך העיגול הזה, אנחנו למעשה יכולים לצלם את מה שאנחנו רוצים לצלם. אחרת אנחנו לא יודעים מה צילמנו. ודבר נוסף, אפשר להשתמש בו בשביל לשמור על זה כמו מחזיק מפתחות שלא תלך לאיבוד. זאת הברודה לדוגמה. עד 50 תמונות אפשר לאחסן בעזרת המצלמה הזאת, בעזרת כרטיס הזיכרון המובנה בפנים. הדלקה כשתי שניות לחיצה. האור משנה את החיווי שלו לגוון כחול, ועכשיו אנחנו יכולים פשוט לכוון ולצלם כל מיני דברים. ואחרי שצילמנו, באופן אוטומטי יוצא תמונה. כמה שניות ונראה מה יצא.